מה זה מיה? פאפה. מה זה אריאל? פאפה. נכון. ומה זה? דודו. כדור. מה זה מיה? דודו. נכון, שתיכם עם הבמבה. ומה זה? איך עושה הדג? איך עושה הדג אריאל? כל הכבוד לכם, גאונות הדור, פשוט. ומה יש לנו פה? אוטו. אוטו, זה אוטובוס גדול וצהוב. נכון, ומה זה? נכון, מאמי, אוטו. ומה זה? דגלים. סנדלים, אריאל עדיין לא יודעת סנדלים. מה זה אריאלי? עוד. מה זה? נענה. נעליים, נכון. נעליים זה ננה אצלה. עוד נעליים זה ננה וגרביים זה גגה. זה מגפיים. בחורף לובשים מגפיים. נכון מאוד. כדור צהוב, זה כדור טניס. מה עוד יש לנו פה? מה זה? זה עץ, נכון? עץ עם מלא מלא עלים. עוד. נכון? עוד. ומה זה? זה אריאל לא יודעת. מה זה? התנים. תנין, כל הכבוד חכמה. אריאל תראי, זה תנין. את לא יודעת עדיין, תנין. תנין, מה הוא עושה? אוכל אותך? יש לו שיניים, מלא מלא שיניים, נכון? קוקי. תפה. אריאל, מה זה? ציפור, נכון דודוש. והנה הביצים של הציפור. נכון, הציפור מטילה ביצים. ומה זה? אוטו. אוטו, עכשיו אריאל פנאטית של טרקטורים. כל דבר זה טרקטור. נכון.